שלום מאזינים יקרים וברוכים הבאים לפודקאסט ריפוי עצמי, ובפרק הזה אנחנו הולכים ללמוד איך להעלות את רמת האנרגיה בחיים שלנו, בגוף שלנו, בנפש שלנו, ואיך להיפטר מעייפות שמורידה אותנו למטה וקוברת אותנו באדמה, אוקיי? נתתי פה, דיברתי על ארבעה תחומים שונים, ואיזה דברים אנחנו יכולים לעשות כבר עכשיו, כדי להעלות את רמת האנרגיה בחיים שלנו, כבר ממחר בבוקר, ואני בטוח שזה הולך לגמרי לשנות את רמת האנרגיה בחיים שלכם, ולאפשר לכם להעלות יותר אנרגיה בחיים שלכם. אם אתם פה פעם ראשונה, אז ברוכים הבאים לפודקאסט ריפוי עצמי, אני דן לוסטיג, ריפוי את עצמי ממחלה אוטואימונית, והיום אני מנגיש ריפוי עצמי לכל בן אדם, והמטרה היחידה שלי בפודקאסט הזה, זה להפוך ריפוי עצמי למשהו קל, פשוט, נגיש ואפשרי, ויצא לי כבר ללוות אלפי אנשים בתהליכי הריפוי שלהם, ולראות ניסים גלויים מול העיניים שלי, ואני רוצה גם להפוך ריפוי לדבר פשוט ואפשרי גם עבורכם. אם אתם כאן פעם ראשונה ועדיין לא נרשמתם לערוץ, תעשו את זה כדי שתוכלו גם אתם להעלות את יכולת הריפוי שלכם, לשפר את יכולת הריפוי העצמי שלכם, ולחיות חיים הרבה יותר טובים, ולפתח את המוח, את הגוף, את התודעה. זהו, סיפור ריפוי קצר, ונתחיל! אני זוכרת שהייתי בדיכאון והייתי במיטה ואמרתי, אלוהים, תגיד לי, למה אני עוד חיה? הייתי במקום נורא אבוד בחיי, הייתי בטוחה שאין לי מה לעשות כאן יותר. הייתי מפוחדת ברמות, ותחילת הדרך שלי לגילוי העצמי, לגילוי מי אני, מה אני רוצה, זה היה בפרואקטיב. נפתחה לי הבנה שאנחנו אישות רוחנית, ואנחנו לא סתם בן אדם עם דפוסים, ואפשר לשנות הכל. ויש למי להקשיב, זה לא רק לסביבה, זה לי, אני צריכה להקשיב לעצמי. הבנתי שאני רוצה להיות מישהי שעושה הרבה טוב בעולם. יש לי את היכולת להוביל אנשים, יש לי את היכולת לעזור לאנשים, והכלים האלה ותהליכים האלה אפשרו לי באמת לאפשר לעצמי להיות את הדבר הזה. היום אני מובילה אנשים, הם מגיעים אליי עם בעיות ואני יודעת לעזור להם, וזה כיף. הצלחתי לפתור כאבי מחזור מאוד קשים, ומיגרנות, אלרגיות, כאבים ברגליים, כאבי גב, ואתה רואה גם את הבן אדם משתנה פיזית ממש מול הפנים. אם אתם חשובים לעצמכם ואתם רוצים לעשות באמת שינוי, אז הסביבה הזאת והתהליכים האלה זה פשוט must. אנשים באים הולכים ואתה יכול מחר לאבד את הכל, אבל יישאר לך אותך. אבל אם אתה לא יודע מי אתה, אז גם את עצמך אתה מאבד. אז איך אנחנו יכולים לרפא את העייפות ולקבל יותר אנרגיה בחיים שלנו, ביום יום שלנו? ומה שחשוב להבין, שרמת האנרגיה בגוף שלנו משפיעה על הכל בחיים שלנו. לפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו מתעצבנים יותר מדי, שפחות יש לנו סבלנות לאנשים שאנחנו אוהבים שקרובים אלינו, פחות יש לנו מוטיבציה, חשק לעשות דברים. הרגשות שאנחנו מרגישים הם רגשות כאלה נמוכים ולא נעימים, והרבה פעמים זה השלכה בכלל של רמת האנרגיה שלנו. אנרגיה נמוכה גוררת איתה כל מיני דפוסים של עייפות ושל חוסר חשק ושל חוסר רצון. אנרגיה גבוהה לעומת זאת, פתאום נותנת לנו, יכולה לתת לנו מלא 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 מוטיבציה. אז לדעת לאזן את רמות האנרגיה בחיים שלנו ולקבל יותר אנרגיה בגוף שלנו היא קריטית וחשובה מאוד לאיכות החיים שלנו, לבריאות שלנו וגם לריפוי שלנו, כי בשביל ריפוי הגוף חייב אנרגיה. אז האנרגיה בגוף שלנו מגיעה אז בתכלס יש ארבעה גורמים שאני מתייחס אליהם בפרק הזה, שהם משפיעים באופן ישיר על האנרגיה שלנו ועל רמת האנרגיה שלנו, אוקיי? ואני אדבר איתכם על, נתחיל בראשון, אוקיי? הגורם הראשון לירידה ברמת האנרגיה שאני רוצה לדבר עליו, זאת רמת הקורטיזול בדם. מה זה קורטיזול? קורטיזול זה הורמון, זה בעצם הורמון הסטרס, ואני יודע שיש לו שם רע, ואנשים אומרים, רגע, אנחנו רוצים להוריד סטרס, צריך לרפא סטרס, צריך לטפל בסטרס, ואני אגיד שסטרס מוגדר, דרך אגב, ההגדרה של סטרס אומרת שעד כמה, זאת אומרת, עד כמה יש לי יכולת להתמודד עם מה שהחיים מביאים אליי, ok?
אוקיי? זאת אומרת שככל שיש לנו יותר אנרגיה, הרבה פעמים יש לנו גם יותר יכולת להתמודד עם מה שהחיים מביאים אלינו, ואז דווקא רמת הסטרס יורדת. סטרס לא אומר בהכרח להיות ב... לא לעשות משימות או לא לעשות שום דבר. סטרס אומר דווקא הפוך, לעשות את הדברים שאני רוצה לעשות ואני אמור לעשות. ומה שחשוב להבין לגבי רמות קורטיזול, ושזה בתכלס רמות סטרס בגוף שלנו, יש תנועה בגוף שלנו שהיא בריאה. אנחנו אשכרה בתכלס צריכים שיהיה לנו רמה, תנועה מסוימת של סטרס בחיים שלנו. אוקיי? זה משהו מאוד מאוד בריא. אז ואני אשים לכם פה את הגרף, הנה ככה נראה הגרף של רמות הסטרס, של איזון הסטרס שאמור להיות לנו בחיים. אתם יכולים לראות שבבוקר, אם אתם רואים בסרטון, אם לא אני אתאר לכם את זה, מי ששומע בסאונד, אז בהתחלה בבוקר אמור להיות פיק, אמורה להיות עלייה ברמת הקורטיזול שלנו. איך שאנחנו קמים, אמורה להיות קפיצה ברמת הקורטיזול. שרמת הקורטיזול קופצת בבוקר, זה נותן לנו כוח ואנרגיה ומוטיבציה להזיז דברים. זה סטרס כזה שהוא יכול להיות בריא. נכון, טיפה, אם אנחנו מפרישים יותר מדי קורטיזול, בגלל שיש הרבה יודינים, אנחנו נדבר על זה בחלק האחרון של הפרק הזה, אז מה שזה יוצר, זה יכול לייצר גם בעיה, אוקיי? וזה כבר נהיה לא נעים. אבל אנחנו כן רוצים עלייה ברמת הקורטיזול בבוקר. אם רמת הקורטיזול לא עולה מספיק בבוקר, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו עייפים, איך שאנחנו קמים. ופה מתחילים השיבושים. ואם אתם, הגרף ממשיך שיש כזה פיק, עלייה בשעות הבוקר של רמת הקורטיזול, ואז רואים שלקראת הצהריים רמת הקורטיזול מתחילה לרדת, ולקראת הערב רמת קורטיזול אמורה להיות נמוכה. זה מצב בריא, זה מצב שבו יש רמה מאוזנת של סטרס בחיים שלי, אוקיי? ודרך אגב, אצל כל אחד זה רמה שהיא נכונה לא, ובטח גם יש תקופות שנכון לנו שיהיה לנו יותר סטרס בבקרים, יש תקופות שאנחנו צריכים טיפה פחות סטרס בבקרים, אצל כל אחד יש איזשהו רמת סטרס שהיא רמה של בריאה, שמביאה אותו לתפקודי C. אבל הרבה פעמים אנחנו לא נמצאים, אם אנחנו לא נמצאים על האיזון הזה, אנחנו עם פחות מדי סטרס, פחות מדי קורטיזול, או יותר מדי קורטיזול, בעיקר אני מדבר על שעות הבוקר, מה שקורה זה שלא היה לנו מספיק אנרגיה, ואנחנו נרגיש עייפות, אוקיי? אז מה שאנחנו רוצים לעשות, וכדי להעלות את רמת הקורטיזול בבוקר, זה קודם כל להבין שאנחנו, כדאי שאנחנו נשען מספיק בלילה, ומה שבאמת משפיע על הפרשת הקורטיזול בבוקר, יש לנו מנגנון, נוירולוגי, שמתי שאנחנו נחשפים בבוקר לאור שמש, זאת אומרת שאנחנו רואים אור שמש בבוקר, מה שקורה, יש לנו קולטנים בעיניים, שהם קולטים בעיקר אורות בצבע כחול וצהוב, שאנחנו רואים את הזריחה למשל, או מסתכלים על השמש בבוקר, אז ישר מפריש אצלנו במוח באופן אוטומטי, בגוף, כן? באופן אוטומטי, ישר מופרש קורטיזול שנותן לנו בוסט של אנרגיה בבוקר. אוקיי? אז, ודרך אגב, זה גם מה שיכול להבטיח אחר כך שינה טובה, כי זה הזמן שבו מתחיל השעון הסירקדי, השעון הביולוגי שלנו, ככה הוא מסתנכרן. הוא מסתנכרן בכמות האור שנחשפת בעיניים שלנו. אז קודם כל אנחנו רוצים כן לייצר לעצמנו בוקר שבו יש הפרשה של הורמוני סטרס, כן יש הפרשה של קורטיזול. איך עושים את זה? קודם כל עדיף לצאת החוצה למרפסת, לפתוח חלון, לצאת החוצה, להסתכל על השמש, אוקיי? אם זה שמש שבזריחה, אתם יכולים להסתכל שירות על השמש, אם לא, זה גם מספיק תהיו בסביבה שבשמש, עדיף לראות את השמש לא דרך חלון, אלא במגע ישיר עם השמש, וזה כבר מעלה את רמת הקורטיזול. מה שעוד יותר יכול לעלות, אם אתם מרגישים שאין לכם הרבה אנרגיה בבוקר, מה שמאוד אני מאוד מאוד ממליץ לעשות, זה לעשות איזושהי פעילות ספורטיבית. זה לא חייב להיות עכשיו אימון קסח, אימון קשוח. אני עושה למשל תרגיל או שתיים, תרגיל לכושר אחד או שתיים, על הבוקר, זה מה שבעצם מפמפם אותי באנרגיה של, זה מכניס את הגוף שלי עכשיו בתכלס, זה מעלה את רמת הקורטיזול, זה מעלה את רמת הסטרס בגוף שלי, ונותן לי יותר אנרגיה. זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות עלייה במדרגות, זה יכול להיות ריצה, זה יכול להיות עדיף כמובן פעילות שהיא פעילות ספורטיבית של כוח, פעילות כוח כמו הרמת משקולות, שקיפות צמיחה כאלה, תלוי מה הגוף שלכם, איפה אתם נמצאים עם הגוף שלכם, אבל כן כדאי להתחיל במשהו כזה בבוקר, וזה מה שנותן לנו איזשהו בוסט של אנרגיה בבוקר, אוקיי? ואז אנחנו יכולים להתפנות למשימות שלנו, לעשות דברים ולהיות באנרגיה גבוהה, אוקיי?
אז מאזן קורטיזול, אנחנו רוצים לשמור על אנרגיות קורטיזול בריאות. עכשיו, שנגיד שעות הצהריים, אולי אחרי צהריים, לא יודע מה שגרת העבודה שלכם, מה שגרת היום שלכם, זה הזמן שבו אנחנו רוצים כבר להרגיע את הגוף, כן? זה המצב שבו אנחנו רוצים כבר טיפה לשחרר את רמות הקורטיזול, טיפה להוריד רמות סטרס, אוקיי? ולהביא יותר את הגוף למצב של מנוחה. מה שיכול לעזור במקום הזה, זה לעשות אולי טקס. אם אתם עובדים במקום העבודה שלכם ואתם חוזרים הביתה, לעשות איזשהו טקס, לעשות איזושהי מקלחת, להחליף בגדים, שיעזור, ולעשות דברים שיעזרו להוריד את רמת הקורטיזול. מה ש... יכול מאוד מאוד וכנראה משבש את רמת, את איזון הקורטיזול בחיים שלנו, זאת אומרת שיכול להיות אחרי צהריים, בערב פתאום רמת הקורטיזול עולה, פחד עולה, סטרס עולה, זה יודינים. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אוקיי? אז זה בנושא הזה, דברים שאפשר לעשות כבר מעכשיו, הנה תרשמו לעצמכם, שאתם קמים בבוקר, פשוט לצאת החוצה, להסתכל על השמש, זה ייתן לכם ביק של אנרגיה, אתם תרגישו את זה גם, עכשיו שאתם יודעים את זה, והדבר השני, טיפה אימון. טיפה אימון, אני עושה גם מקלחת קרה בבוקר, זה מאוד מאוד מקפיץ את רמות הקורטיזול וגם את רמות הדופמין במוח, וכדאי מאוד, ממליץ מאוד. הגורם השני של, שמשפיע על רמת האנרגיה באופן ישיר, אלה רמות האינסולין בגוף שלנו, שזה בתכלס רמות הסוכר בדם שלנו. עכשיו, מה שהרבה פעמים אנחנו נוטים לחשוב שמתי שאנחנו אוכלים סוכר, אז האנרגיה שלנו עולה בגוף. אבל אם אנחנו באמת מסתכלים ומודדים את רמות האינסולין בגוף, אפשר לראות שאחרי שנגיד אוכלים משהו מתוק, במיוחד אם זה ארוחה, זה לא חייב להיות משהו מתוק, כן? גם פחממות זה סוכר, גם המילן זה סוכר. בשביל להזן את רמות הסוכר בגוף שלנו, אנחנו צריכים להבין שנייה אחת מה קורה, אוקיי? מה באמת קורה בגוף שלנו. מה שקורה זה שמתי שאנחנו אוכלים למשל קורסון, אוקיי? אוכלים למשל לחם, במיוחד אם זה על הבוקר, וארוחת בוקר אומרים שזו ארוחה הכי חשובה ביום, ומה שחשוב בארוחת בוקר, אם אתם אוכלים ארוחת בוקר, אני לרוב לא אוכל ארוחות בוקר, כי הבנתי שזה מוריד לי את האנרגיה, אבל יש דרך לאכול ארוחות בוקר שיכולה לאפשר לכם לא לקבל את הנפילת אנרגיה אחרי האוכל. והאוכל מאוד משפיע על האנרגיה שלנו, ואם אתם לא שמתם לב עד עכשיו מה אתם אוכלים ואיך זה עושה לכם להרגיש אחרי שעה אחרי האוכל, 40 דקות שעה אחרי האוכל, כדאי שתתחילו לעקוב, אוקיי? מה אתם אוכלים ואיך זה משפיע על רמת האנרגיה שלכם שעה אחרי שאתם אוכלים, אוקיי? מה שמשפיע, יש כל מיני דברים שהאוכל יכול להשפיע בהרבה מנגנונים של הגוף, אבל מה שמשפיע שעה אחרי האוכל זה רמות הסוכר בדם שלנו, כי אחרי שאנחנו הולכים משהו מתוק, הלבלב מפריש כמויות של אינסולין כדי לעזור להכניס את כל הסוכר הזה, כן? את כל הסוכר או את כל הפחממות שהתפרקו לסוכר לתוך התאים שלנו. וככה יש לגוף פיק של אנרגיה, נכון? אוכלים משהו מתוק, שותים משהו מתוק, יש כזה עלייה של אנרגיה. גם דופמין משתחרר וגם יש פיק של סוכר, שזה כאילו זרקנו עכשיו עיתונים לתוך המדורה ועכשיו יש עלייה של אנרגיה. אבל אחרי שיש את הפיק הזה, את העלייה הזאת, כאילו זרקתם עכשיו מלא מלא עיתונים לתוך מדורה, מה קורה אם זורקים הרבה עיתונים לתוך מדורה? יש מלא ג'יפה, נכון? והאש נכבט אחר כך, היא נהיית חלשה יותר. וזה מה שקורה גם בגוף שלנו. מה שקורה בגוף שלנו זה שאחרי שיש את הפיק הזה של האנרגיה, אז רמות האינסולין שלנו יורדות מתחת לרמה הרגילה, ואז אנחנו מרגישים עייפות. אוקיי? אנחנו ממש מרגישים עייפות. ומה שאפשר לעשות דרך אגב, כדי להתחיל להזן את הדבר הזה, זה אם אתם אוכלים ארוחת בוקר מתוקה בבוקר עם לחם, או ישר אתם אוכלים לחם, עדיף לאכול ארוחת בוקר מלוכה. זה כבר יכול להוריד רמות של סטרס, וגם יש המון מחקרים שמראים עכשיו את איך אנחנו יכולים לסדר יותר נכון את הארוחת בוקר שלנו, כדי לקבל פיק נמוך יותר, כן? אם הפיק של האינסולין שלנו יהיה פיק נמוך יותר, גם הירידה אחר כך תהיה ירידה נמוכה יותר. אז אם למשל אנחנו פותחים את הארוחה עם קודם כל לאכול ירקות ולהכניס ירקות וסיבים, ורק אחר כך אנחנו אוכלים את הפחממה, עדיף אחר כך דרך אגב גם לאכול את החלבון, אם קודם אנחנו אוכלים את הירקות ואחר כך אוכלים חלבון, כן, ביצה, בשר, דגים או מה שאתם רוצים לאכול, ורק אחר כך אוכלים משהו מתוק, אז זה יכול
זה יכול ממש ממש להוריד את רמות הקפיצה של האינסולין בדם שלנו, וזה בהחלט גם יכול להשפיע אחר כך על רמת עייפות, ואני מזמין אתכם להתחיל לחקור את זה, אוקיי? להתחיל לחקור את זה. אתם רוצים לאכול עכשיו קורסון, רוצים לאכול עכשיו, לא יודע, משהו, ארוחת כזה, בוקר כזאת מלאה פחמימות, לפני זה תאכלו סלט, אוקיי? יש גם עוד כל מיני שטוענים שאם שותים חומץ תפוחים אחרי הארוחה, אז זה שתי כפות של חומץ תפוחים, או כף של חומץ תפוחים, זה, אני מניח שזה משתנה בין אדם לבין אדם, אבל כף או שתי כפות חומץ תפוחים אחרי הארוחה, יכול גם כן להוריד את רמות הסטרס. אפשר פשוט לשים את זה בתוך הרוטב של הסלט בתכלס, או לרבב את זה עם מים ולשתות את זה עם מים. ניסיתי את זה, זה לא היה לי טעים, אז אני לא המשכתי לעשות את זה, אבל זאת גם דרך. וכמובן, לי מה שמאוד מאוד עובד בהקשר של האינסולין, זה צום לסירוגין. מה שאצלי מאוד מאוד עובד ועובד לי טוב, זה שאני הרגלתי את הגוף שלי פחות לאכול ארוחת בוקר. יש ימים שבהם אני חורג מזה, וזה בסדר לי. וגם אם אני חורג, אני משתדל לא לאכול ישר לחם עם משהו, אלא קודם כל לאכול ירקות, ואחר כך לאכול ביצה או משהו כזה. אפשר גם עם קצת לחם, עם קצת פחממות, אבל כמובן, תזונה זה לא המומחיות שלי. אני אגיד לכם מה אני עושה, אוקיי? ואני רוצה שאתם תחילו לשים לב ולבדוק מה קורה לרמות האנרגיה שלכם אחרי שאתם אוכלים. אז זה הנושא של אינסולין. נפילת אינסולין וירידות אינסולין זה אחד ממורידי האנרגיה הכי משמעותיים בחיים שלנו ובגוף שלנו. אז אני מזמין אתכם, הנה כמה שינויים שאפשר לעשות עכשיו, אם אתם קמים בבוקר ואתם רגילים לאכול בבוקר ואתם רוצים לאכול ארוחת בוקר, אז קודם כל תאכלו ירקות, ותשאפו שהארוחה הזאת תהיה ארוחה מלוכה, ורק אחרי שאתם אוכלים ירקות, תבססו את הארוחה סביב חלבון, ואם אתם אוכלים משהו מתוק, אז עדיף לקחת משהו מתוק קטן ולא משהו מתוק גדול. זה אחד. שתיים, אם אתם רוצים להתחיל להימנע מארוחות בוקר ולראות איך זה משפיע על הגוף שלכם, נהדר, תתחילו לחקור, אוקיי? במיוחד ארוחות צהריים, ארוחת צהריים כבדה, אם היא תהיה ארוחה מבוססת חלבון, אני מניח שאתם תוכלו לראות שיש בכם הרבה פחות נפילת אנרגיה אחר כך. יופי. עכשיו, שתי הגורמים האחרים, דיברנו על גורמים ביוכימיים בתוך הגוף שלנו, ואיך אנחנו יכולים להשפיע עליהם ברמת הפעולות וההתנהגות. אוקיי? זה החלק הפרקטי עכשיו. ועכשיו, שתי הגורמים הנוספים לירידת אנרגיה, הם דברים שהם יותר ברובד הרגשי, ברובד שלנו עם עצמנו, ברובד של אורח החיים שלנו, ואיך אנחנו באמת רואים את החיים. ברמה הנפשית והמנטלית שלנו, אוקיי? דברים ברמה המנטלית. אז הגורם השני לירידת אנרגיה, ודרך אגב, אם אנחנו נשפיע, יכולים לקחת, קחו דבר אחד ממה שאמרתי היום, ותעבדו עליו ותתמקדו בו, ואתם תוכלו לראות שהאנרגיה שלכם עולה, ואני בטוח שזה גם יכול להשפיע על התחומים האחרים. אז הגורם השני, השלישי, סליחה, שרציתי לדבר עליו, זה הרבה פעמים שאנחנו, יש מה שיכול להוריד לנו את האנרגיה בחיים שלנו, או לייצר אפילו הרגשה כזאת של קצת דיכאון, או כזאת הרגשה שקצת לא בא לי, או קצת אני לא על המסלול שלי, יכולה לבוא מתוך מקום שבו אנחנו לא חיים לפי הערכים שלנו. מה זאת אומרת? לכל אחד מאיתנו יש ערכים. יש ערכים שהם, הערכים שלנו יכולים גם כל הזמן להשתנות לאורך זמן, אבל יש דברים שהם מאוד חשובים לנו, שהם אצלנו בראש סדר עדיפויות. למשל, יכול להיות שהקריירה שלנו נמצאת אצלנו בראש סדר עדיפויות. יכול להיות שהבית שלנו והסביבה שבה אנחנו גרים, זה אצלנו בראש סדר עדיפויות. יכול להיות שהמשפחה שלנו אצלנו זה הדבר הכי הכי חשוב. אנחנו, והדבר השני אחר כך זה קריירה. אצל כל אחד יש סדר ערכים שונה, ודברים אחרים שהוא מעריך. איך לדעת מה, במה אתם באמת באמת מעריכים? שימו לב ותסתכלו איפה אתם משקיעים את רוב האנרגיה שלכם ואת רוב הזמן שלכם, איזה דברים נותנים לכם אנרגיה בזמן שאתם עושים אותם ונמצאים בסביבה הזאת, באיזה דברים אתם מקיפים את עצמכם בסביבה שלכם. אני יודע שנגיד אצלי זה הרבה כאילו הטלפון והמחשב, כי אני מאוד מאוד אוהב את העבודה, זה אצלי בסדר עדיפויות מאוד מאוד גבוה, וגם עם משפחה שלי שזה גם כן גבוה בסדר העדיפויות שלי. ומה שמוריד לנו אנרגיה זה שאנחנו לא חיים באלימה לערכים שלנו. אנחנו לא חיים בהלימה לאיך שאנחנו עמוק בפנים רואים ומאמינים שאנחנו אמורים לחיות את החיים. אוקיי? כי יש לנו כל מיני דפוסים,
אנחנו קוראים להם דפוסים חוסמים, שמונעים מאיתנו בהרגל לחיות את החיים לפי הסטנדרטים ולפי התנאים שלנו. ויכול להיות שאנחנו נמצאים באיזשהו מקום שאנחנו כבר התרגלנו להיות בתוך איזו סביבה שהיא כבר לא נכונה לנו. אם אני לא חי את החיים שלי מתוך איזשהו מקום שאני מבין ומאמין שיש איזושהי תכלית עמוקה ללמה אני קם בבוקר, ללמה לעשות את הדברים ובשביל מה לחיות, זה יכול מאוד מאוד להוריד לי את רמות האנרגיה. ועמוק בפנים יש תקופות כאלה, וזה טוב שיש תקופות כאלה, כי התקופות האלה שבהם אנחנו מרגישים חוסר אנרגיה, חוסר חשק, חוסר רצון, חוסר מימוש, הכאב הזה והתסכול הזה הם מעולים. למה הם מעולים? כי הם גורמים לנו ללכת ולחפש. הם גורמים לנו ללכת ולחפש בתוכנו או בחיים את מה שחשוב לנו. ואני יודע ש... אני שהייתי בתקופות כאלה, גם לפני שמצאתי את הכיוון ואת הייעוד שלי בחיים לטפל ולהביא ריפוי לאנשים ולעולם, אז מאוד מאוד חיפשתי, כן? מאוד מאוד חיפשתי, וסיפרתי על זה באחד ה... תחשבו רגע אחד על איך אנחנו יכולים לדעת מה באמת הדבר הזה שנותן לנו אנרגיה, מה באמת הדבר הזה שייתן לנו משמעות עמוקה לחיים שלנו. אז אני רוצה שנייה אחת, תחשבו רגע אחד על משה, כן? משה רבנו, שאחרי שהוא הוא גדל בתוך עולם ובתוך מרחב, בתוך הרמון, הוא קיבל את כל מה שהוא צריך, הצרכים שלו היו מסופקים, לא היה חסר לו, בסדר? והוא לא היה בתודעה של עבד ולא היה בתודעה של חוסר, הוא היה בן של מלך בהרמון מלוכה, אוקיי? אבל משהו בתוך הממלכה הזאת שהוא מסתובב בה, בתוך העולם הזה שהוא מסתובב לו, מרגיש לו לא נכון. איך שהוא רואה את העולם, איך שהעולם מתנהל, ואיך שהוא נמצא בתוך העולם הזה, לא מתיישב לו עם מערכת הערכים שלו. לא מתיישב עם מערכת הערכים שלו. ואיפה הסיפור של משה מתחיל? הסיפור שלו מתחיל כן עם הלידה שלו וכל הסיפור הזה, אבל הסיפור עצמו של משה כאיש בוגר מתחיל, מתי שהוא רואה את המצרי מכה את ה, את ה, את ה, את האיש העברי, והוא רואה פתאום איך העולם לא חי באלימה למה שנכון לו, והוא אשכרה הולך ועושה משהו, הוא אומר משהו, הוא במקרה הזה משתמש באלימות והורג את השוטר המצרי, ועכשיו כמובן שהעונש על זה הוא מאוד מאוד חמור, אז והוא בורח, הוא בורח לחפש את עצמו, ושהוא מחפש את עצמו במדבר, הוא מוצא משפחה ומקים משפחה, אבל הוא עדיין מחפש מה באמת, על מה באמת החיים, מה באמת חשוב, מה באמת מעניין אותי, והוא במדבר, הוא במקום שיש שממה, אין שום דבר, הכל מרגיש ריק, אין חיים, אוקיי? מכירים את הרגשה הזאת שדיברתי עליה קודם? שאנחנו לא בדיוק על המסלול שלנו, שאנחנו לא במקום הנכון שלנו, ומחפשים את המשמעות העמוקה, ומה שמשה מחפש באותו רגע זה באמת משהו שבאמת ייתן לו איזושהי משמעות עמוקה לחיים בתוך המדבר הזה. ומרחוק הוא רואה משהו שמהבהב, הוא רואה משהו שמעניין אותו, הוא רואה משהו שמסקרן אותו, משהו שיכול להסתכל ולבהות בו שעות, אוקיי? הוא רואה את הסנה הבוער. סנה הבוער יכול לסמל בחיים שלנו משהו שוואלה מרתק אותנו, אולי איזה משהו שאנחנו אפילו לא מבינים אותו עד הסוף, או לא יכולים לתהות לגמרי על קנקנו, אבל הדבר הזה, משהו בזה מדבר אלינו, משהו בזה מהדהד אלינו, משהו בזה מסקרן אותנו, מרתק אותנו, ואנחנו יכולים לבהות או להתעסק בדבר הזה. אני יודע שבשבילי זה היה ריפוי. כשהתחלתי להתעסק עם ריפוי, אותי זה הדליק. עדיין לא הבנתי איך הדבר הזה לגמרי עובד. הייתה לי הרגשה ותחושה שזה משהו שמאוד מאוד מושך אותי, ונמשכתי לדבר הזה, כן? אני גם קיבלתי סימנים. כן, אני גם קיבלתי ממש מהסימנים, מחלה אוטואימונית, ואחר כך עשיתי איזה טיפול, מישהי לימדה אותי לעשות לה טיפול רייקי, ואחר כך בא לזה מישהו והביא לי ספר של מרפא, ואמר שיש לי כוחות ריפוי, וזה מאוד מאוד דיבר עליי, אז הסימנים האלה היו בשבילי, אחר כך הם ירדו להבנה, אוקיי, זה התחום שלי, זה הכיוון שלי, בזה אני הולך להתמקד. זה היה הסנה הבוער שלי. ועבור משה, הסנה הבוער הוא ממש כמו התשוקה הזאת, הדבר הזה שאנחנו יכולים להתעסק בו שעות. הדבר הזה שיכול לתת לנו איזושהי משימה, איזושהי תכלית עמוקה לחיים שלנו. וכל עוד אנחנו לא על המסלול שלנו, אז עמוק בפנים אנחנו נחיה בקונפליקט. והקונפליקטים האלה יכולים להוריד לנו את האנרגיה, להוריד לנו את המוטיבציה, להוריד לנו את הכוח. אוקיי?
ומה שאנחנו באמת רוצים לעשות זה למצוא רגע אחד, ולמצוא את הדברים בחיים שלנו שבאמת מעניינים אותנו ומרתקים אותנו. הבעיה היום שאנחנו חיים בעולם שבו הסיפוק המיידי הוא כל כך כל כך זמין, וקוראים לזה דופמין זול, נקרא לזה דופמין זול או סיפוק זול, סיפוק מיידי זול, ולפעמים את תחושת החוסר מימוש הזאת, תחושת החוסר, זה שאנחנו לא על המקום שלנו ולא על המסלול שלנו, אנחנו מוצאים את הדרך אולי למלא את זה באופן זמני עם איזושהי גלילה באיזושהי רשת חברתית, בלראות סרטוני רילס, בהתמכרויות כאלה ואחרות שנותנים איזה סיפוק מיידי, אולי אפילו בגרס ובאישונים, אבל הדבר הזה בעצם מכסה, אולי אפילו עם ציפרלקס או כל מיני כדורים, אבל הדבר הזה מכסה על הבור האמיתי שאנחנו באמת יכולים למלא אותו עם תכלית החיים העמוקה. והשאיפה שלנו צריכה להיות, ואנחנו חיים בעולם ש... תחשבו שילדים היום ובני נוער היום שחיים בעולם, הם חיים בתוך עולם שהם נולדו לתוך הדבר הזה. והם חיים באיזושהי הדמיה של החיים בתוך חיים וירטואליים. עכשיו, אני לא נגד חיים וירטואליים, גם לי יש חיים וירטואליים, אני גם קצת אוהב אותם, בסדר? אבל הם חיים את רוב החיים שלהם בתוך חיים וירטואליים. במקום לבנות קריירה, הם בונים דמויות בתוך משחקים. במקום לבנות חברים אמיתיים, הם בונים חברים או עוקבים באינסטגרם או בפייסבוק או בטיקטוק. ובמקום לייצר קשרים עמוקים, ואנחנו רוצים כל הזמן לשאוף להביא את החיים שלנו לחיים האמיתיים. וזה הקרב של העולם החדש. הקרב של העולם החדש שיכול לתת לנו יותר אנרגיה, זה להיות במקום שבו אנחנו חיים את החיים האמיתיים, ולא את החיים המדומים שמייצרים למוח שלנו אשליה, כאילו אנחנו חיים את החיים שאנחנו באמת רוצים לחיות. חשוב, אוקיי? ומה הסיבה שאנחנו למסלול שלנו? מה הסיבה שאנחנו לאיבוד? מה הסיבה שאני בין, לא יודע, 20, 30, 50, 80, ולא מצאתי את המסלול שלי, או לא מצאתי את הכיוון שלי בחיים? הסיבה היא שעברנו הרבה דברים בחיים שלנו. אנחנו קוראים לדבר הזה ברפואת על יודינים. אם זה הפרק הראשון שאתם שומעים, ואתם עדיין לא יודעים מה זה יודין, אז, ואם דרך אגב, עדיין לא הייתם בשידור חי שלי, אני אשים לכם פה קישור מתחת לפרק לאיזשהו שידור, לזום חי שאני מעביר, ששם אני גם מלמד מה זה יודין, ומה באמת מייצר קונפליקטים וחסכים בחיים שלנו, ואיך לפתור אותם. אני אפילו מדגים שמה. אז כנסו מתחת לסרטון, שמתי לכם קישור, כנסו בחינם ותבואו לשידור כזה, שאני עורך בקרוב. ואז למה אנחנו לא באמת על המסלול שלנו? כי עברנו הרבה דברים בחיים שלנו, שהרחיקו אותנו מעצמנו. למדנו אולי כילדים לרצות את ההורים שלנו, לרצות את הסביבה, עברנו חוויות שנצרבו אצלנו בתודעה, והפכנו להיות אנשים שלא חיים באלימה לעצמה, ויכול להיות שאנחנו איזשהו מקום איבדנו את עצמנו. יש לזה פרק, כן? איך להתחבר לעצמך? לא זוכר את המספר של הפרק, אני אשים לכם גם כן קישור לפרק הזה מתחת לפודקאסט, ששם אנחנו, אני ממש מדבר על הדבר הזה. אז הנה, אמרנו, מה מאזן את רמות סטרס? לאזן קורטיזול, איך שאנחנו קמים בבוקר, ודרך אגב, גם זה מאזן קורטיזול. כי שאנחנו נמצאים על המסלול שלנו, ואנחנו קמים בבוקר לאיזשהו תפקיד, יש אקשן, יש עניין. יש לי בשביל מה עכשיו להעלות רמת אנרגיה, כי יש לי מה לעשות עם האנרגיה הזאת, אוקיי? מעולה. ולא משנה אם הדרך אגב, התכלית שלי יכולה להיות עכשיו גם לטפל במשפחה שלי, זה גם כן טוב. אני לא צריך עכשיו ללכת ולשנות, לא חייב לשנות העולם. יש אנשים שכן, ויש אנשים שלא חייבים כל הזמן לשנות העולם, אוקיי? יש מצב שהתשוקה שלי עכשיו זה לבוא ולתמוך במשפחה שלי ולהקים דבר מדהים בשביל המשפחה שלי ולבנות משהו בבית שלי, זה תלוי בסולם הערכים שלי. יופי. הדבר השני, אינסולין, דיברנו על זה, איך כן לאכול. והדבר השלישי שדיברנו עליו זה להיות על המסלול, לעלות על המסלול שלנו, והדבר הרביעי, ולפי דעתי המשמעותי ביותר, זה להבין שאחד ממורידי האנרגיה הכי משמעותיים בחיים שלנו, אתם יודעים, אני אוסיף עוד אחד, אוקיי, אם סעיף 3.5, זה סביבה מורידת אנרגיה. אוקיי, סביבה מורידת אנרגיה. סביבה מורידת אנרגיה יכול להיות אנשים שמורידים לנו אנרגיה, אוכל שמוריד לנו אנרגיה, תוכן שמוריד לי אנרגיה, שאני צורך, כן? כל מיני פעולות שמורידות לי אנרגיה. אנשים אחרים בסביבה שלי, או התנהגויות והרגלים שמורידים לי אנרגיה.
אנחנו רוצים לזהות את שואבי האנרגיה האלה בחיים שלנו. יש בן אדם שאני חברה כזאת או חבר שלידם אחרי הפגישה אני כאילו וואו, מחזיק את הראש, אני כנראה ארצה למנן את הפגישות שלי עם הבן אדם הזה. אם אני נמצא באיזשהו מקום של מרחב עבודה שלא עושה לי טוב, אז אולי כדאי שאני יעבור למרחב עבודה אחר שעושה לי יותר טוב, אוקיי? אנחנו רוצים לזהות את שואבי האנרגיה האלה ולשנות אותם, אוקיי? מעולה. הגורם הרביעי, שזה פתח איזה הגורם החמישי, אבל בוא נקרא איזה הגורם הרביעי, שזה יודינים. מה זה יודינים? יודין זה רגע אחד ספציפי בזמן, שמפעיל את מנגנוני הסטרס של הגוף, אוקיי? תחשבו למשל, ומה שקורה, יודין רץ ברקע ומפעיל כל מיני מנגנונים בגוף שלנו ברקע, הרבה פעמים בלי שאנחנו מודעים לזה. תחשבו רגע שאתם בבית שלכם, ואתם באיזשהו ריב עם הבן או בת הזוג שלכם. ואתם בריב עם הבן זוג או בת הזוג, או תחשבו על שתי אנשים, כן? לא אתם. תחשבו על שתי אנשים, זוג שהם נמצאים בבית והם רבים אחד עם השני. ופתאום דופק את השכנה בדלת ונכנסת, כן? ונכנסת הביתה והיא מבלה, ופתאום הזוג כאילו עכשיו רגע אחד בשביל האורחת הגיעה, שם רגע אחד את הריב שלהם בצד, את המאבק שלהם בצד, מחייכים, ניגשים לזה, מדברים עם השכנה, והשכנה נמצאת שם במשך שעתיים. האם במשך שעתיים שהשכנה נמצאת שם ואנחנו כאילו מתנהגים כאילו הכל בסדר ובתכלס הכל בסדר, האם הריב לא משפיע עלינו עדיין? אז מה שקורה זה שהריב עבר ממקום שבו הוא נמצא במודעות שלנו למקום שבו עובר לתת המודע שלנו. ושהוא בתת המודע שלנו, הוא עדיין מפעיל את מנגנוני הסטרס בגוף שלנו. אוקיי? הוא מפעיל את הביוכימיה בגוף שלנו, הוא מפעיל כל מיני שרירים, הוא מפעיל כל מיני עצבים, הוא מפעיל כל מיני מנגנונים, גם במערכת העצבים שלנו, וגם ברמה הכימית, מופרש קורטיזול ומופרש אדרנלין, אז מופרשים לי כל החומרים האלה ברקע, אבל אני לא מרגיש אותם. אני לא מרגיש אותם. וזה משהו שחשוב גם כן מאוד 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 טוב לשים לב אליו ולהבין שיש לנו כרגע בתוך המוח, אנחנו קוראים לדבר הזה יודין, אוקיי? יודין זה משהו, אירוע שחווינו שהיה עם עצימות רגשית מאוד מאוד גבוהה, יש שקוראים לזה טראומה, אבל זה רגע לא צפוי דרמטי מבודד שיש לו, שמכניס את הגוף למצב של סטרס, אוקיי? והוא מתקבע אצלי בתודעה, והוא יכול להיות מופעל הרבה פעמים בלי שאני שם לב, והוא מפעיל כל מיני איברים ואזורים בגוף שלי, והעניין שהוא מייצר לופ של מחשבות והוא מייצר מה שאנחנו קוראים לו עומס עצבי. עומס עצבי זה מצב שבו מערכת העצבים שלנו מופעלת על מצב הישרדות, תקועה על מצב הישרדות בעצם הרבה פעמים בלי שאנחנו שמים לב, וזה מה? וזה שואב אנרגיה מאוד מאוד גדול בחיים שלנו, כי זה מפעיל את המוח, שזה צרכן האנרגיה אחד הגדולים בגוף שלנו, זה מעלה את קצב הלב, ומעבר לזה שמוריד לנו את האנרגיה, יכול להיות שזה נותן לנו אנרגיה לטווח קצר, מתי שהקונפליקט פעיל, אבל לאורך זמן זה מוריד את רמות האנרגיה שלנו, אוקיי? סטרס יכול גם דרך אגב לייצר חוויה של דיכאון. חוויה של אין לי אנרגיה, אוקיי? זו תגובת הקיפאון של הגוף, שהיא גם כן סוג של סטרס. אז ומה שאנחנו רוצים בתכלס לעשות זה אנחנו רוצים לרפא את היודינים האלה. איך מרפאים את היודינים האלה? קודם כל צריך להבין ולמצוא אותם. צריך לדעת לראות את החיים, צריך לעלות ברמת המודעות שלנו למקום שבו אנחנו לא חווים את החיים מתוך הדפוסים שלנו, אלא אנחנו חווים את החיים מתוך מקום מתבונן שיכול לראות את הדפוסים שלו. אוקיי? כי כדי להפוך את מה שלא מודע למודע. כי ברגע שאני הופך את הלא מודע למודע, יש לי כבר הרבה יותר שליטה על הדבר הזה. אוקיי? אז השלב הראשון זה להיות מודעים לדבר הזה. השלב השני זה לשחרר את האנרגיה הרגשית הכלואה, ולפתור את הקונפליקטים האלה בתוך החיים שלנו. העניין שהרבה פעמים, בשביל לפתור קונפליקטים, אנחנו מסתכלים מדרך העיניים שלנו החוצה, ואנחנו רוצים לפתור את הקונפליקטים מול החיים. למשל, אם יש לי קונפליקט בזוגיות, אז אני הולך ופותר אותו בזוגיות. אם יש לי קונפליקט מול העבודה או מול הבוס, אני הולך ומנסה לפתור אותו מול הבוס, אבל זה מקום שהוא הרבה יותר קשה, והוא מצריך הרבה יותר אנרגיה. כי מה באמת יוצר את הקונפליקטים האלה? מה שיוצר את הקונפליקטים האלה, זה דברים שנמצאים אצלי בנפש, שהוטמעו מהעבר. ומה שאני רוצה לעשות, והקיצור דרך, זה לפתור אותם בנפש שלי. ואחרי שאני פותר את היודינים האלה, בנפש שלי, אני חווה תחושה של הקלה. העומס העצבי שלי יורד.
מנגנוני הסטרס של הגוף שלי מתחילים להתאזן. רמות הקורטיזול שלי בדם יכולים לחזור לאיזון בריא. ודרך אגב, גם רמות הסוכר שלי בדם יכולים לחזור לאופן בריא, כי מה שמשבש את רמות הסוכר שלנו בדם זה גם האוכל, אבל יותר מזה, זה רמות של סטרס. כי כשאני בסטרס גבוה, זה מעלה את רמות הסוכר, זה מה שיוצר סוכרת. יש היום מלא מחקרים שמראים שהקשר בין סטרס לסוכרת סוג 2, זה סטרס, זה פשוט, זה הגורם לסוכרת, אחד הגורמים המשמעותיים לסוכרת, זה סטרס מתמשך לאורך זמן. גם התזונה, אבל בעיקר סטרס. וזה בתכלס משחרר בחיים שלי הרבה הרבה דברים. ושאני מתחיל לשחרר את היודינים האלה, ופתאום אני לא מופעל מתוך הדפוסים ההישרדותיים האוטומטיים שלי, נחשו מה קורה. אני מתחיל לשמוע את עצמי. וכשאני מתחיל לשמוע את עצמי, פתאום אני יכול לגלות יותר מה מוריד לי אנרגיה, מה מוסיף לי אנרגיה, מה טוב ומקודש בחיים שלי, מה באמת באמת חשוב, איפה נמצאת התשוקה שלי. ואז התשובות לגבי הייעוד שלי אולי יכולות להגיע או אפילו להתחזק. וזה מפנה לי מלא אנרגיה. וקודם כל אנרגיה שהושקעה במאבקים בעצמי, או באימנעות מדברים, או בדיכאון, או בריצוי, שכל אלה בעצם הם דפוסים של עומס עצבי, דפוסים של סטרס, יודין במינים אחרות, הם ביטויים של יודינים, במקום להשקיע את כל האנרגיה במקומות האלה ההישרדותיים, פתאום מתפנה לי מלא אנרגיה, ואז אני יכול לחשוב בהיגיון, לאן אני רוצה להגיע, ולקדם את עצמי לכיוון הזה. ואז, דרך אגב, מה שקורה גם, זה ש ברגע שאני מתחיל לעשות פעולות ולפעול בכיוון הנכון, אני מתחיל להרגיש תחושת סיפוק. מופרש אצלי במוח דופמין. והפעם זה לא דופמין זול שמופרש מסוכר או מצריכה של כל מיני תכנים ברשת. זה דופמין אמיתי שמשרת אותי בטווח הקצר ובטווח הארוך. אוקיי? משרת אותי גם בזמן הקצר וגם בטווח הארוך, כי אני פועל עבור משהו ארוך טווח יותר, יש לי חזון עמוק יותר בחיים שלי, וטוב יותר בחיים שלי, וזה מה שנותן לי אנרגיה. נהדר. וואו, אני חושב שהיה פה פרק נהדר, אז אם אהבתם את הפרק, דרך אגב, אם אתם, זאת הדרך שצריך לעבור הסעיף האחרון שאמרתי, זה מה שאנחנו מעבירים בתהליכים שלנו, אם בא לכם לשמוע יותר על התהליכים שלנו, תהליכי הליפוי שלנו, אז יש פה פרטים מתחת הסרטון, אתם מוזמנים להתעניין, אם לא, אתם מוזמנים גם להמשיך לצפות בפרקים בפודקאסט. אני ממש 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 אשמח לשמוע מה הדבר האחד הכי משמעותי שאתם לוקחים מהפרק הזה, מה הפעולה אחת שאתם הולכים ליישם, תכתבו לי בתגובות מתחת לפרק, אוהב אתכם הרבה, אם אתם חושבים שהפרק הזה יכול לעזור לאנשים, שתפו אותו, אם יש אתם יודעים שזה יכול לעזור לו, וניפגש פה בפרק הבא, אוהב אתכם, תודה רבה, ולהתראות. זהו, עד לכאן הפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב, או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט selfheal.co.il/podcast את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט, ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר selfheal.co.il. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל dan@selfheal.co.il או בפייסבוק שלי facebook.com/refuatal. אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם לרפא את עצמם. שתפו אותם ושלחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אבל חשובה, אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים יותר רווחה נפשית וגופנית, החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם או להוביל תהליכי ריפוי, ואתם רוצים ומוכנים לעשות את מה שצריך כדי לגרום את זה לקרות, אני מזמין אתכם לבדוק את תהליכי העומק והכשרות המקצועיות שלנו באתר. selfheal.co.il. אני דן לוסטיג, שמח שהזנתם לפרק, ונשתמע בפרק הבא.